ספר דברי הימים לפני המלך. אחר הדברים האלה גידל המלך אחשוורוש את המן. אחר הדברים האלה גידל המלך אחשוורוש את המן. ונעמדת הגגים וינשאו מלך, קוראים ומשתחווים להמן. כי כן ציווה לו המלך, כאומרם אליו יום ויום, ולא שמע עליהם, ויגידו להמן לראות היעמדו דברי מרדכי, כי יגיד להם אשר הוא יהודי. ואת פרשת ואת אלפון ואת אספת ואת פורת ואת עדליה ואת ארידת ואת פרשת והריסאי ואת ארידאי ואת בעזרת 10 בני המן.